שאלה ראשונה, בשבוע שעבר, כמדומני, דיברנו על היסוד שכתוב בקהלת, שלמה המלך אומר, את העולם נתן בליבם. ולמעשה כל מאורעות העולם, זה הכל קשור אלינו. זה, אם אנחנו מסתכלים החוצה, על מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? וגם לדעת עוד יסוד, שמה שקורה בלב שלנו משפיע על כל העולם. ואז שאלו שאלה, מה המשמעות של המלחמה באוקראינה? מה זה אומר לנו המלחמה באוקראינה? הדבר הראשון, יש תשובה מפורשת של חז"ל, שאומרים, כל המלחמות שבעולם זה לעורר אותנו בתשובה. זה צריך לדעת, זה כאילו, מעוררים אותנו להתבונן, זאת אומרת, יש פה איזה מסר לגבינו. כי הרבה צדיקים אמרו שכשקורה מלחמה בעולם, השורש של המלחמה זה בתוך הלב שלנו, בין הטוב ובין הרע, שבתוך הלב שלנו. כשמתעוררת מלחמה בעולם, זאת אומרת שנתעורר על המלחמה הפנימית שיש בתוכנו, בין הטוב ובין הרע. כמובן, שיש לזה עוד הרבה מאוד השלכות פרטיות ויותר עמוקות ויותר מדויקות. שבוע שעבר כמדומני לא הזכרנו את זה, נזכיר את זה בכמה מילים. יש אחד הצדיקים הגדולים, הרמת ואלי, הזכרנו אותו כמה פעמים בעבר, הוא היה חי בערך 300 שנה, הוא נפטר קצת פחות מ-300 שנה, אבל זו הייתה תקופה שהוא היה חי, הוא היה כל החיים, הוא והרמח"ל היו כל החיים ביחד. זה מאוד מעניין, מנערות, מגיל צעיר, הם היו ביחד, ולמעשה הרמת ואלי, הוא הכניס את הרמח"ל, הוא גילה לו את הקבלה. תודה רבה. הספרים שלו, זה פלא, איך הוא כותב על הדור שלנו, זה כמעט פליאה, הדיוק של הדברים. כמו שהזכרנו את זה פעם בעבר, כל הנושא של, הוא אומר שהתגלו סמים בדור הזה, בצורה מופלאה מאוד איך שהוא כותב על זה, ועוד דברים, עוד דברים שהוא כותב על הדור שלנו, שהדיוק שלהם זה ממש מפליא. אז יש לו פירוש על ספר יחזקאל, פרק ל"ח, ספר יחזקאל, שם זה נבואה שהקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, ואתה בן אדם ינבא על גוג. בכל מלחמת גוג ומגוג, למעשה, כל המקור בכל הספרים הקדושים זה מפרק ל"ח בספר יחזקאל. אז הרמת ואלי יש לו פירוש על זה, מאוד מעניין, הוא מסביר שם הרבה הרבה מאוד יסודות, זה אפילו צריך ללמוד את זה, את היסוד שהוא כותב שם. ואחד הדברים הוא אומר, מי זה המדינות, האומות, שמוזכרות בספר יחזקאל. עכשיו, אנחנו לא נדע מדוע, כי זה אומות שאנחנו לא מכירים. גומר, מגוג, משך, אז אנחנו לא יודעים מי זה האומות האלה. אז הוא אומר, האומות האלה זה האומות שבעיקר בצפון אירופה, ומדוע? מדוע בצפון אירופה? הוא אומר ככה, אומר הרמת ואלי, שהוא מזכיר, פולניה, גרמניה ופולניה זה שתי הדברים הראשונים שהוא מזכיר, והוא אומר, הוא מסביר את השורש שלהם, והוא אומר, בגלל השורש שלהם תמיד התנכלו לעם ישראל, תמיד ימציאו המצאות כנגד עם ישראל. עכשיו נזכור שהוא כתב את זה לפני 300 שנה בערך, הרבה הרבה מאוד שנים לפני מלחמת העולם הראשונה והשנייה. כבר ציין את גרמניה ופולין. לאחר מכן הוא מציין עוד כמה אומות, כמו נורווגיה, הוא מציין שם סקוטלנד, ששייכים לזה. אומר, אבל, ככה אומר, אבל נראה בעיניי שגוג עצמו, שהוא יהיה המוביל של כל המלחמה, ככה הלשון שלו, זה קיסר מוסקבה. אז אולי כבר זה... מה? פוטין, אולי, אנחנו לא יכולים לדעת, רק הזמן יגלה לנו את זה. הוא מסביר למה הם מתעוררים למלחמות, והוא אומר מעניין, הוא אומר דבר מעניין, חיזוק גדול, הוא אומר, בזמן שהתעוררו המלחמות, הוא אומר, כל הכוונה שלהם זה לבוא לארץ, ולמה הם רוצים לבוא לארץ? מטבעם הם לא היו מתעוררים לזה, כי טוב להם במקומם. הוא אומר, מצפון תיפתח הרע, זה המקום של הקליפות. אז אדרבה, הם רוצים להישאר שם. והקדוש ברוך הוא מעורר את רוחם כדי שיגיעו לפה, וכל מי שיצטרף אליהם, זה יהיה מהחלק הרע של העולם, וכל זה רק בשביל להביד אותם לגמרי מן העולם. זו הסיבה שהוא מעורר אותם לזה.
הוא אומר, ומה יהיה הניסיון שלנו? הוא אומר, הניסיון שלנו יהיה ניסיון של פחד. אבל כל פעם שאנחנו נפחד, מיד נרגיש שמחה בלב. הפחד יוליד שמחה בלב. למה? הוא אומר, כי ברגע שנפחד, הקדוש ברוך הוא יאיר בליבנו שכל זה זה לתכלית הגאולה. לכן הפחד יתהפך מיד לשמחה. זה בקצרה מה שהוא אומר. אז אולי מה שאנחנו, כל מה שאנחנו רואים, אולי זה כבר ההתחלה של איזשהו תהליך, אבל זה אנחנו לא יכולים לדעת. ימים יגידו. אבל בוודאי שכל מלחמה בעולם נועדה לעורר אותנו למלחמה הפנימית שבתוכנו. זה נקודה אחת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.